Windows מטרפטר של, או בקיצור מטרפטר. קופי, set payload, אוקיי? set payload מסוג מטרפטר. זה כהרגלנו בקודש, exploit. הופה, הפעם הקומנד ליין נראה קצת שונה. אם אני אקיש דיר, שום דבר. אני הייתי במטרפטר הזה. מי מפן, אה? יש לו פקודות משלו בטח. אה? יש לו פקודות משלו. יש לו פקודות משלו. תפיל את המצלמה, אם אני אקיש סימן שאלה אני אוכל לראות אותם. עוד שש שצריך ללמוד. לא צריך ללמוד את זה, אתה צריך פשוט לזכור שזה שם. שילוב. זה פה. מי זוכר, או מי יודע, בדרך אל ביתיסטן? שיר. בדרך אל? ביתי. מי זוכר, מי יודע, סתם? זה יורם גאון, לא? מי זוכר ומי יודע? FG דם, הצעירים מסתכלים עליהם. FG דם, זוכרים? אז מה אמרתי מקודם? נדמה לי שאיציק אמר את זה שיעור שעבר. אם כבר יש לכם של, בואו תעלו FG דם ותעשו את זה, אחלה מחשבה, נכון. אבל למה לי? יש מטרפטר. אני אעשה מטרפטר של, ויש לי את הפקודה. בואו! מתאים לנו? מה עשית? בטח, זה... דבש! וואו. תענוג. להזכירכם ש500 זה אדמיניסטרטור. זאת אומרת, גם אם היה פה יוזר אורי שהוא אדמין, הייתם רואים עליו 500. ומה זה נתן? זה הסיסמה, נכון? בגדול, לא? והסיסמה מוצפנת. זה בעצם ה-FG דם. מה עוד? מה עוד? קוקו 2. עוד הרבה. עוד להפעיל את המצלמה וזה. נכון. בואו נראה כמה דברים. אבל אין לי מצלמה. בסדר? יפה. get UI this. who am I? who am I? כן. אגב, מה זה החבר הזה? מי זה? יוזר שמה? אוטוריטה, זה... שמריץ את הסרוויס הפגיע. אני עכשיו הסרוויס, אני השתלטתי על הסרוויס של סיאטל בני, ולכן אני זה הוא, עם כל ההרשאות שלו. מה עוד? פורמט. פורמט. אוקיי, כמה דברים נחמדים עדיין. upload file. אני יכול לרשום בסינטקס הזה, ואני לא אעשה את זה, תראו זה מאוד פשוט. upload file מהמכונה שלי. זאת אומרת, נאמר אני רוצה NC, exit, netcat. אז אני אומר לו upload, לפי הסינטקס הזה. רווח, איפה נמצא הקובץ, ולאן, שימו לב שלאן, זה עם שני סלשים. למה? לא יודע, כך. זה שם. זה שם. אוקיי? אבל למה צריך NC אם יש את המטרפטר? זה סתם דוגמה. אתה רוצה להעלות קובץ מסוים למכונה. אתה רוצה לעלות אותו הלאה. למה? הלאה. כולם התפררו. use sniffer. מתקיל לכם סניפר על המכונה בילדין של מטאספלויט. מתחיל להקליט פקטים, סניפר על המכונה. אבל לא צריך להביא את הקבוצה של... הוא עושה את זה. הוא מעביר את זה לפרומיסקיס מוד. מקליט פקטים ונותן לכם. אם היה אנטיווירוס עכשיו על התחנה, היה קופץ עכשיו? כן. היית מריץ את הפקודה? כן. כן, ברור. אתה צריך לגלות, חלק מהעניין. ואנחנו נדבר גם התמודדות עם אנטיווירוס, יש לנו סשן על זה. סקרינשוט. בואו נראה מה עושה. למרבה הפלא כן. אנון קומנד בגלל האות הגדולה. נו, מה הוא נותן לנו? זה מגניב. פרינקי, לא? בואו נראה רגע. אתם לא רוצים להשתלט עליו ב-BNC שהוא יראה עכבר זז בבלגן. אבל אתם כן רוצים לראות אותו עושה למשל דבר כזה אולי. אוי. לא עושה תמונה של אשתו על הרקע. דווקא. תלוי, לא תאמין. תלוי איך אשתו נראה. טוב אתה. ונגיד הוא אומר שלום, אין לי פה עברית. עוד יוזר. שלום. כיתה א'. שלום. your password is... בדיוק כשאתה תתחבר אליו הוא בדיוק, כותב את זה. מה אכפת לי? תן לי להיות אופטימי, למה אתה כזה? וסקרינשוט? או בום.
ובובום. אוקיי? כמובן שזה קצת סצנריו זה, אבל... האמת היא שיותר נראה לי שאתה עושה את זה, אתה תקבל תמונה שהוא מסתכל באיזה אתרים כאלה ואחרים. או מסתכל. אתה יודע מה, גם זה טוב, נסחט אותו אחרי זה. זה גם סוליטר. סוליטר, כן. אז כולם מוקשים. סקרינשוט זה דבר נחמד. עוד דקה נדבר על החברים האחרים, בואו נראה עוד. מה ההבדל בין גרב דסקטופ ל... אני לא יודע מה זה גרב דסקטופ. הוא אומר, trying to hide it in בטח פעם ידעתי, אבל שכחתי, אז בואו נראה מה זה. אם זה פה, אז זה בטח נחמד. איפה לרשום את זה? זהו, הוא עושה לך את זה. אני לא בכלל רואה שיש תפילה כזו. לא. אז מה זה? לא יודע למה היא פה. אתה גרבס דס. איזה בקאלי? גראב דס. זה בקאלי. לא יודע. עושה גרב. בואו נראה. קיסקן זה קילוגרם, לא? בואו נראה משהו נחמד. שימו לב רגע לזה. כן, לא. PS. פקודת ה-PS מראה לי פרוססים שקיימים במערכת. בואו נראה את זה. סבבה. אז תגידו, מה אכפת לי שיש לך פרוססים במערכת? מה אתה מתלהב? אנטיווירוס. לא. מאוד פתוח. הוא לא בתקשורת. פריבליג' אסקליישן. אם אני יוזר רגיל ואני רוצה להיות אדמין, כל שעליי לעשות הוא לחפש סרוויס שרץ כסיסטם או אדמין, ומה לעשות? להשתלט עליו. זה הכל. אבל איך תשתלט על הסרוויס? להשתלט רגע, מה, הסרוויס שמפעיל אותו? כן, הסרוויס שמפעיל אותו. למשל? למשל, בואו נעשה פעולה VM או כזאת. Trade? רגע. בואו נראה לכם את השקף הזה שוב, ובואו נראה מה עשה כאן הבחור שכזה. במקרה זה אני לצורך הדגמה. PS הראה לי איזה פרוסס מסוים שרץ כווין לוגון, והשתמשתי בפקודה שנקראת מיגרט, שהיא פקודה נהדרת. מדוע היא פקודה נהדרת? מיגרט אומר למערכת, תשתלטי על סרוויס אחר שפעיל. אני כרגע נמצא עם ה-PID, עם הפרוסס ID של SL-Mail, אתם מסכימים איתי? כן. יפה. היה ואני רוצה לקחת למשל להיות אדמיניסטרטור, למרות שאני כבר סיסטם, אבל לא משנה, אני רוצה להשתלט על סרוויס אחר. מדוע? כי יכול להיות שאיש המחשבים היום בערב יכבה את ה-SL-Mail. יעשה סטופ ל-SL-Mail, אז מה יקרה? אתה לא יכול להיכנס. אז אני כן צריך להשתלט על איזה סרוויס שהוא תמיד פעיל, אולי איזה סרוויס של ווינדוס, סבבה? אקספלורר. אקספלורר, עוד לא הגענו לזה, רגע. SBOS, נכון, שתמיד וירוסים אוהבים להשתלט עליו, נכון? אז בואו נגיד לו, נגיד migrate. מה המספר שם? 984. וככה הוא עושה את זה? כן, הוא מנסה לפחות, בואו נראה מצליח. נייס. עכשיו אתה לא תלוי ב-SL-Mail. ועכשיו מה? עכשיו אני לא תלוי בכלל ב-SL-Mail. שמצידי שיעשה לו uninstall. אבל גם קודם היית סיסטם. כן, בסדר, פה זה לא הראיתי את זה עם דוגמה של יוזר אחר. אבל anyway, אני כבר לא תלוי ב-SL-Mail. עכשיו אתה מתחבר דרך זה? סליחה? עכשיו אתה מתחבר דרך כן. הסרוויס הזה, כן. אבל פיילודים שיש לך הם בהתאם ל... זה לא משנה, יש לי כבר את כל הפיילודים. וכמובן שאני מזכיר לכם שהכל שקוף בכלל לבחורצ'יק שמנהל IT שם, הוא לא יודע כלום. Enter. Starting the key sniffer. בואו ננסה עכשיו לרשום משהו במכונה ולראות שזה עובד. הייתה איזו הדגמה שזה לא עבד לי, אבל אולי הפעם זה יעבוד. הוא מקליט את זה. שלום, מקליט את זה. דני. עוד פעם אני קצת אופטימי, אבל בסדר. אחלה סיסמה בעולם. ופה עושה ההאקר דמפינג קפצ'ר והוא לא נתן לי. למה הוא לא נתן? שנייה אחת. אני אעשה עוד פקודה שאחרי זה אני אדבר עליה. בואו נעשה get start עוד פעם, מה אומר? incorrect function. בסדר, בואו נראה. יש עכשיו משגיאה אבל. בסדר, אני מאמין שהוא בסדר. Extensibility.
עובד. לא עובד כמו שלא עבדתי גם בהדגמה הקודמת, אבל יש עוד שיטה, בואו ננסה אותה. לפעמים זה עובד, לפעמים לא, אבל יש שיטה אחרת שנייה אחת. להראות איפה היא. קיסקן סטארטוס. קילו ריקורדר. קילו ריקורדר. קילו ריקורדר. יש גם זה, גם בואו ננסה את קיסקן סטארט. זה עשינו בעצם עכשיו, לא? כן. לא, עשית סתם, הוא עשה את זה. עשית סטופ. יש גם סטופ, בואו נראה, אני לא בטוח. סטארט ודם. אולי צריך לעשות סטופ ואז לעשות אדם? כן, קיסקן סטופ ודם. גם לא מראה. נעשה אותם בהתחלה. סטארט, מסודר. סטארט, נראה שזה התחיל יפה. בואו נלך לפה. שלום. הוא עושה קופי פאסט. לא, אני לא רוצה, כי אני רוצה, הוא מקליט לי סטרוקים. זה לא עוזר לי פייסט וקאט ופייסט. עכשיו תעשה סטופ. עכשיו נעשה סטופ, עכשיו דם. ועכשיו נעשה דם. incorrect function. לא, בסדר, לא עובד, לא עובד. מה אני אגיד לכם, שבקלי זה יעבוד? אבל לא, אתם רוצים לראות את זה עובד פה. קילו בואו גרקורדר, נגיד לו כן. את זה. אני אומר לו, תשתמש במודול שנקרא Windows Kilo Recorder. בהלפ כל הפקודות האלה מופיעות? בסימן שאלה. בהלפ שלו. הכל פעיל, הכל כתוב. אולי רק Windows קילו ריקורדר? לא, לא. כל לא יודע, זה לא נכון. היה משהו לא עדכני. יכול להיות. נגמר לי הזיכרון, אורי. אז תעצור את זה. לא, ואז בדיוק הוא יסתר. תעשה פאוס. כן. אין סיבה שזה לא יעבוד. אולי נוטפד תפתח לו. בסדר, לעזוב את זה, אני אבדוק לכם את בוא נגיד הקילוגרם. שזה יעביר אותו. אבדוק לכם את הקילוגרם אחר כך.